טוב, אז היי חברים, והיום אני אלמד אתכם איך להוריד את הגרסה החדשה של פוקימון גו. אז בואו נראה. אמור לטעון. הולי שיט, מה יש כאן? שמעו, טוב. רואים, זה ירוק, זה השתנה. וגם בהגדרות יש... איפה הגדרות? הנה. בהגדרות יש את זה. רואים שזה בטריה, זה כאילו שומר על הבטריה שהיא לא כאילו תעלה לכם מהר. טוב, וזה כאילו נראה לי השינוי, וגם זה יותר יפה, וכאילו יש יותר שטחים וזה, וגם עוד שבוע יעלה גרסה לישראל. טוב, אז אני אראה לכם איך להוריד. נכנסים לגוגל, רושמים, חכו, רושמים פוקימון גו 0.33, נכנסים, הולכים לראשון, והנה דאונלוד אפ, ומורידים את זה. זה רואים, זה עוד מעט יוריד, אבל כאילו בגלל שזה ירד הנה ביטול. אתם צריכים לעשות אישור, ואז אם זה לא עובד, חכו, אתם כאילו צריכים ללכת להגדרות. זה לא כאילו שזה לא עובד, ואתם הולכים לכללי, זה אמור להיות, חכו, כאילו זה יהיה לכם יישומים לא מוכרים, ותלחצו שזה יהיה. זהו, וזה לדעתי המדריך. מקווה שנהנתם, יאללה ביי.